זה כבר כמה שנים שהעולם שלנו חווה טרנספורמציה דיגיטלית יוצאת מגדר הרגיל. הקורונה, שתקפה אותנו רק עכשיו, רק האיץ את התהליך הזה. המעסיקים מחפשים את אותם אנשים שבאמת מבינים איך לנהל מערך דיגיטלי מהפרספקטיבה העסקית, ואני רואה את זה גם בקרב מחפשי העבודה, שהם למעשה נתקלים באיזשהו מבוי סתום, כאשר הם מוצאים את עצמם בפער מול העולם החדש הזה של הטכנולוגיה. טרם נוצר תואר אקדמי מרוכז, שבסופו של דבר מאגד את כל הכלים החדשים האלה בתפר, כפי שאמרנו, בין הביזנס, טכנולוגיה, השיווק והתקשורת, במסגרת מערך כלים, סט כלים מאוד מאוד ממוקד, כדי להתקדם ולהתפתח בתחום הזה. התואר השני החדש שלנו באסטרטגיה דיגיטלית ותקשורת שיווקית בעצם מזקק לתוכו את הצורך המאוד מאוד ממוקד של אנשים בתעשייה להבין איך לבנות אסטרטגיה שיווקית, דיגיטלית ועסקית, איך לנהל תהליכי טרנספורמציה דיגיטלית בארגון, איך לאסוף את המידע לגבי הצרכנים שלהם בשיטות המתקדמות, כיצד לעשות שימוש נכון בכלים הטכנולוגיים המתקדמים שעומדים ברשות השיווק והדיגיטל, וכיצד בסופו של דבר לנהל מערך דיגיטלי מהפרספקטיבה העסקית. מי שילך להתמחות באסטרטגיה וטרנספורמציה דיגיטלית הם באמת האנשים שעוסקים יותר באמת בעולם החדש הזה שמשלב בין שיווק, מיתוג וטכנולוגיה, ב-BI, ב-AI, ב-Gamification, בנושא ה-Machine Learning. החבר'ה שיבחרו בתקשורת השיווקית הם אנשים שגם הם כמובן נכנסים מאוד עמוק לעולם הדיגיטל, אבל הם יותר מתעניינים בנושא של הפרסום הקלאסי, בנושא של דוברות, יחסי ציבור, הסברה והדברים מהסוג הזה. אורך התואר הוא שנה אחת בלבד. בשנה הזאת אתם תחשפו לכל המגוון הרחב שאנחנו מציעים לכם, אתם תכירו אנשים, אתם תהיו באינטראקציה ביניכם לבין עצמכם ואיתנו, עם המרצים שלכם. התואר מותאם לאנשים עובדים, אנחנו יודעים שרובכם כבר אנשי קריירה ואתם עובדים, ולכן הוא מתקיים במשך אחר הצהריים אחד בשבוע ויום שישי בבוקר.